מפחדים לחיות. פחד מלחיות. כל כך יש פחד שמשהו מאוד מאוד גרוע יקרה, ויגרום לי להרגיש רע, שמרוב הפחד שמשהו גרוע יקרה, אני בינתיים לא חיה. בינתיים אין לנו איזה אישור פנימי לחיות. כל הזמן יש איזה תנאי, התניה. אם אני אשמע חדשות טובות, אז. אם יקרה משהו יותר טוב, יותר נעים, בשורות טובות, אז, רק אז. בינתיים חיים ממשיכים, כי חיים הם תנועה, והם פשוט מתנה לזמן כל כך קצר. אנחנו מפחדים שמשהו מאוד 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 גרוע יקרה. ובגלל שמפחדים שמאוד מאוד גרוע יקרה, בינתיים לא מסכימים לחיות. בינתיים לא מסכימים לנשום נשימה עמוקה. מרוב הלחץ, מתח, סטרס, נשימה מאוד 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 שטחית. בחירה איך להרגיש. האם יש לנו באמת שליטה על החיים? לא. יש לנו שליטה מה יקרה ואיך יקרה? לא. בן שלי לפני כמה ימים יצא למגלשות, לפארק מים עם החברים לחגוג יום הולדת, וחזר בלי 4 שיניים, כבר כרגע עם התפרים בפה. וואו, בבוקר היו שיניים, בערב אין שיניים קדמיות. אז היום על הבוקר שצחצחתי שיניים אמרתי תודה לכל שן. תסכימו להיות בהודיה ובהוקרת תודה עכשיו, ברגע הזה, ביום הזה ספציפי. בשעה הקרובה, על כל דבר הטוב שיש. תסכימו להודות, תסכימו לסלוח, תסכימו לחבק, לנשק. תסכימו לנשום נשימה מודעת וליהנות מהרגע הזה. אנחנו כל כך מפחדים שמשהו מאוד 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 גרוע יקרה, שבינתיים לא מסכימים לנשום, לא מסכימים לחיות. כאילו אין לנו איזה אישור פנימי עכשיו לאושר ושמחה. צריך רק שיקרה משהו מאוד מאוד טוב חיצוני. צריך רק שיהיה איזשהו אישור, איזושהי התניה, רק אז אני אסכים באמת להירגע, להרפות, ליהנות. כל כך התרגלנו רק לשרוד, וכל כך התרגלנו רק להילחם ורק להתנגד, ורק להיות באיזה קושי בהישרדות מתמדת, בתחושה עמוקה עם הורמונים שמוח מפריש קורטיזון, אדרנל וטוטוסטרון של סכנת חיים. כל כך התרגלנו לזה שלא תמיד באמת מסכימים לנשום, ליהנות מהיום הזה, ליהנות מהרגע הזה. פשוט להסכים לנשום, להסכים לחיות היום, לראות מה טוב ביום הזה. ליהנות מהשמש שזורחת. אגב, איתנו בלעדינו השמש זורחת. תנשמו עמוק ותרגישו את הנוכחות של הרגע הזה, של היום הזה, ותסכימו לחייך עכשיו. היום הכי נכון לחייך זה עכשיו. היום הכי נכון ליהנות זה עכשיו. זה היום, זה הרגע. זה כל מה שיש. אין לנו עבר. איפה העבר? איפה העבר? עבר הוא בעבר. ומה יהיה מחר? איך יהיה מחר? אין לנו מושג לאף אחד. אנחנו כל כך מודאגים מה יהיה עוד יומיים, מה יהיה עוד חודש. וכל כך נלחמים וכל כך קשה לנו עם העבר שלנו, שלא מסכימים עכשיו הרגע לנשום ולחיות עכשיו הרגע. כל מה שיש זה עכשיו הרגע. זה מה שיש. 10 שניות האלה של נשימה עמוקה ונשיפה החוצה. זה כל מה שיש. כן, זה כל מה שיש. יש לנו שליטה על החיים? על מה כן יש לנו שליטה? על מה? על מה אני יכולה לשלוט? רק על איך אני מרגישה הרגע. אני יכולה לשלוט רק על האנרגיה שלי. האם אני עכשיו באנרגיה של אשמה? באנרגיה של כאב, באנרגיה של כעס, באיזושהי אנרגיה כזאת שהבטן מתכווצת, או כרגע אני באנרגיה של הודיה, של הוקרת תודה, של אנרגיה התלהבות והתרגשות. זאת הבחירה שלי יחידה שיש. כמו שבחרתי איזה אודם לשים היום, כמו שבחרתי איזה סמלה ללבוש ומה לאכול, זאת הבחירה שלנו, מודעת גם איך להרגיש. כן, יש לנו בחירה איך להרגיש בבוקר הזה.
מאחלת לכולנו יום מלא באור, בשפע, באהבה.